דני, לגעגעתי. גם אני. מה שלומך, מתוקה? את נהנית, כן? נהנית? מאוד, מאוד. כל טוב. כל ממש ממש טוב, באמת. כיף לי כאן כל הזמן. אז למה זה נשמע שאת בוכה? אני לא בוכה. טוב, אולי קצת. כי אני מתגעגעת. אבל הכל טוב. המודעה שלי. ואיך בלימודים עצמם? את בסדר? הציונים טובים? כי את יודעת שזה הבית ספר הכי טוב שיש. כן, אני משקיעה כל הזמן. הציונים טובים, אל תדאג. וליה, מה שלום ליה? היא לידך? תתביא, אני אגיד לה שלום. לא, לא. היא לא לידי. אבל היא בסדר גמור. שתינו בסדר גמור. המורים כבר הבינו שאי אפשר להפריד ביניכם. כן, כבר הבינו. טוב, אבא, אני חייבת לנתק. אני אדבר איתך השבוע הבא. בטח, מתוקונת. אני אוהב אותך. אבא, אני... ביי, אבוש. ביי, ביי. תרגעי, לא ראיתי שאת ישנה. כל כך מתאים לך לחשוב רק על עצמך? אז את פתאום כן מדברת איתי? מה אני אגיד לך? לא התגעגעתי לקול שלך. אני יודעת שלא התגעגעת אליי, שלא אכפת לך ממני. אחרת לא היית עושה מה שעשית. יאללה, מה כבר עשיתי? הייתי אומרת לך. ואני מתביישת בשבילך, ליה. אה, כן? לא נראה לי שיש לך בושה. את מצחיקה אותי. בערך. כמו הניסויות הפתטיים שלך יגרום לי להיכנס בוונסה ובקטע של הנסיכות. את מקנאה, מה פתאום? כי באיזה זכות את לוקחת משהו שרק שלנו והופכת אותו למשהו של ונסה? דני, את החלטת שאת לא מדברת איתי יותר. מה בדיוק רצית שאני אעשה? אני גם בכלל לימדתי אותך את זה. אבל את לא רוצה יותר להיות חברה שלי. כי את לא רוצה שאני אהיה פה. מי אמר לך את זה? המעטפה הסגולה שישרת במזכירות. מה את משוק שאני יודעת? אז אני יודעת. מה שאני לא יודעת זה למה. מטומטמת. באמת, זה פשוט היה דבר מטומטם לעשות. ומרושע. אני מבקשת סליחה, דני. בבקשה, נו, אני מתחננת לסליחה. בבקשה, דני, אני אעשה הכל כדי שתסלחי לי. בעיקרון אני מורה לא לדבר איתך 100 שנה, זה כן. יותר. 200 שנה. אני מתגעגעת אלייך. גם אני. הייתי פה כל כך לבד. סליחה. לא היה לי פה אף אחד. אפילו רפאל, שהיה איזה רגע ש... מה? היה איזה רגע ש... לא, כלום, סתם, לא חשוב לי. דני, הסתכלי עליי רגע. את מאוהבת בו.